איך קוראים לך? זה כל מה שרציתי לדעת. גל, בת כמה את גל? 17. 17, שים האולם עכשיו. אבל את בבית ספר בעצם. מה, אוקיי, אין לי מה להגיד לך על זה. יש לך משהו להגיד על גל בבית ספר? כן, אמרתי לך בבית. בוא לא נשאל שאלות של כן ולא. אוקיי, אתה אומר לשאול את הבא שיותר. כי אני בא לאלתר ואז אתה מספק לי, תשמע, היא נותנת לך כן, מרוץ על זה. קוראים לה גל, היא בבית ספר. אחי, יש לי פעמיים לא ברצף, תעוף! אחי, קוראים לה גל, היא בבית ספר, מה אתה צריך לדעת על הבן אדם? הבית ספר של גל.